טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. אנחנו בעזרת השם היום. השיעור הקבוע שלנו, אקטואליה ויהדות. זה השיעור הקבוע שלנו, וכיום בדבר האקטואלי, בחוק החדש שרוצה גברת זנדברג ממרץ לבוא, ופשוט לא פחות ולא יותר, לחוקק עונש מאסר על מי? שימו לב, על כל מי שיבוא וישדל קטינים כלשונה, זאת אומרת פחות מגיל 18, בהנחת תפילין, בזיכוי הרבים, יחזיר אותם לכור מחצבתם. הצעת החוק הזאת התפרסמה, הטיוטה שלה, וזה הצעת החוק הראשונית ששאר חברי מרעיה, אין להם בעיה להסכים איתם, כי מעולם הם לא היו קשורים לדעת ליהדות, ושנאת החרדים אצלהם עברה אליהם בתורשה. הצעה הזאת, ברוך השם, עשתה הרבה עדים, והרבה אנשים שרחוקים מתורה ומצוות בכל קנה מידה, עד כדי כך שיש כאלה שהשם ירחם עוברים על כל האיסורים שבתורה. כל האיסורים שבתורה פתאום התעוררו והניחו תפילין. זה עוד חלק מהרעיון הזה, איך בעצם יצא מתוך הדברי התינופת שלה, מתוך הדברים, דברי ההווי שלה, מתוך הדברים הרעים והדרך החטאים שלה, יצא זיכוי הרבים גדול מאוד. וגם אנחנו באנו ועשינו סרטון קצר, שכל מי שיכול יפרסם את עצמו, תמונות שלו ברשת, מניח תפילין, לעשות סרטונים בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, בכל מקום שהוא מניח תפילין, שהוא בעצם מוחה על הדבר הזה. כי בעצם כשאנחנו רואים את התופעה הזאת, את התוצאה הזאת, ואנחנו לא מוחים, אנחנו כאילו אומרים שמי שהולך בדרך אלוקים, מכניסים אותו לכלא. אפילו שזה לא יקרה בסוף, זה לא יצליח, זה לא יקרה. אבל עצם הרצון, עצם המעבר בשקט הזה, שעובר החוק הזה, שזה בעצם חוק נורא והיום, בעצם שדבר כזה עולה במדינת היהודים, עם אחת מהחברות כנסת שהיא עולה לא לקברות צדיקים, אלא לקברי ערפאת וחבר מרעיו, אז זה בעצם מראה משהו אחר. אף על פי שבעלה, מאור איזקי, מניח תפילין, הצטלם עם תפילין, אז מה קרה שם? איפה נכנסה השנאה התאומית הזאת? הדבר המפליא ביותר זה שבעצם נפלו על החרדים. נפלו על החרדים. אבל מי שמכיר את הפעילות הגדולה של המיסיונרים כאן בארץ, אפילו בתוך הציבור החרדי, הם באים ומשקיעים עשרות מיליונים של דולרים בכל שנה כדי לבוא ולנסות לנצר, לבוא ולנסות להשמיד בפן הרוחני את קרם בית ישראל. יש זוג של היצנים, איתן ומוטי, שהם מסובסדים מכל מיני כנסיות בכל רחבי העולם, ואיתן בעצמו, בקולו, יש לנו את ההסרטה, את הסרטון הזה, הוא בא ואומר, אני והחברים שלי נצליח להגיע לבני הנוער דרך הרשתות, והם באים ומנצרים אנשים, מטבילים אותם לנצרות, הם באים והופכים אותם לאמונה, אמונה באותו האיש, השם ירחם. והדבר הזה בעצם כואב מאוד, ומשום מה אף אחד לא עושה שום דבר. אף אחד לא עושה שום דבר. לא מתייחסים, אף על פי שזה מיסיונריות לכל דבר, אמרת דת. למה על זה היא לא עשתה הצעת החוק? למה על זה שיש שכים ברחבי הרשת שמשכנעים? בני נוער, תבואו, תקראו את הקוראן, נשלח לכם את הקוראן בחינם. משכנעים אותו. למה זה? זה מותר. למה גברת צדק, שהיא בעצם באה לעשות צדק, לא עושה חסימה לכל האתרים הפרוצים שאפשר לבוא ולראות ברשת, שכל ילד קטן יכול להיכנס בטעות אפילו, ולהיווכח ולראות את הזוועות הנוראות שהטומאה מייצרת בטונות ובסיתונאות? אותה גברת צדק הזאת, לא מעניין אותה מכל המצעדי תועבה, מכל המצעדי תינופת שילדים צריכים לבוא ולהיחשף אליהם. ולכן אהובה, אחיי ואחיותיי היקרים, תבינו, זה חלק ממערך המשומן של מלחמת הטומאה מול הקדושה. המערך המשומן הזה הולך וגובר, הולך וגובר עד ביטולו. גודל, גודל, גודל כמו בלון. עד שמתפוצץ. זה בעצם המערך הזה של הטומאה, ולצערנו אנחנו נראה עוד ועוד גזרות. עוד ועוד גזרות בממשלה הזאת. הגמרא כבר אומרת, אין בן דוד בא עד שכל המלכות תהפך למינות. זה בעצם המלכות שבעצם מה שמעניין אותם זה כפירה, אפיקורסות, להיות ככל הגויים בית ישראל,
עזוב אותי, תן לחיות. עזוב אותי, לא רוצה תפילין, לא רוצה שבת, לא רוצה צניעות, לא רוצים בית יהודי. רוצים להתחתן עם חיות השדה. כל אחד עם מי שהוא רוצה, עם אנשים שמתנהגים כמו חיות, כמו בהמות. זהו, זה מה שהם רוצים. והנביא כבר בא ואמר, והעולה על רוחכם, היו לא תהיה אשר אתם אומרים, נהיה כגויים וכמשפחות האדמה, לשרת עץ ואבן. אם לא, ביד חזקה ובחמה שפוחה, ובזרוע נטויה, אמלוך עליכם. אומר אלוקים, במילים, שתבינו, או שאתם חוזרים בתשובה, או שאני מביא חס ושלום שואה שלישית. היו כמה וכמה שואות לעם ישראל, היה בזמן הבית, היה את השואה המוכרת, ויכול לבוא, זה יכול להיות שואה שנייה, שואה שלישית, לא משנה מה. ואנשים מתחכמים, אנשים לא מבינים את הדבר הזה, והיא מסכנה, היא כמו, היא לא מבינה אפילו מה הדבר הזה, היא לא מבינה מה המצווה הגדולה הזאת, אם זה של הנחת תפילין, אם זה של זיכוי הרבים. היא מסכנה, היא מסכנה, היא כבר שבויה בתוך היצר הרע שלה שמשגע אותה ומפיל אותה, והיא באמת מסתכלת על זה כמיסיונריות. אבל בשעה שאנחנו רואים שזה חד צדדי, זה כבר נקרא לחיות חיים של שקר. זה כבר נקרא לחיות חיים של שקר. אם אתה למשל מגנה רק את הטרור היהודי, כן, ככה יש לפעמים נערי שוליים, ואז אתה אומר בני עמי בחרו בטרור, וזהו. וכנגד הטרור הערבי, אתה מתנהג בכפפות של משי. אז אתה בדיוק מראה איפה הצד שלך על המפה. ובוודאי שאתה לא יכול לטעון לאובייקטיביות, בוודאי שאתה לא יכול לבוא ולטעון למידת האמת שדבוקה בך. אתה רחוק ממידת האמת, כרחוק מזרח ומערב, כרחוק שמיים וארץ. זו בדיוק הנקודה. בשעה שבאים ומוצאים את כל החסרונות, את כל הגידופים, את כל החרמות, את כל הדברים הנוראים כביכול שהם מנסים להפיל על דת ישראל, על תורת ישראל, על עם ישראל שחרד לשמירת התורה והמצוות, באותו רגע אתה מאבד את הנאמנות שלך. באותו רגע אתה מראה שכל מה שמעניין אותך זה שנאה, וכמו שנוכחנו כאן בזמן האחרון, השנאה בונה והשנאה הורסת. שנאה יכולה לבנות ממשלה, שנאה יכולה להרוס, שנאה יכולה להשמיד, שנאה יכולה לבוא ולגרום לאדם להיות משוגע. מוכן להתאבד פוליטית, מוכן להתאבד קיומית, מוכן להתאבד אזרחית, מוכן להתאבד פיזית. העיקר שגם לשני יהיה רע. זה בעצם בעולם הזה שהוא נטול מוסר, בעולם הזה שהוא נטול כל סממן, אין כבר כמעט ממי לקחת דוגמה. בעולם החילוני, ממי הם ייקחו דוגמה? מראשי הממשלה, שכל שני וחמישי משקרים, משנים, מחברי הכנסת, מהשרים שאמורים להיות אמונים על החוק, ובעצם פתאום מגלים שהם בעייתיים בצורה קשה, כל רגע מוצאים עוד איזה תיק, ועוד איזה משהו, ועוד איזה בעיה. ולכן אהובה, יחי ואחותי היקרים, כל אחד ואחת, צריכים לדעת, צריכות לדעת. יש אלוקים שופטים בארץ. בשעה שפוגעים לו בתורה, הקדוש ברוך הוא מעניש. ואנחנו מכאן נושאים מחאה נמרצת, שאין חלקנו עם אותם חוטאים, עם אותם מסיתים, עם אותם מדיחים. אנחנו מוחים על זה, על כבודו של הקדוש ברוך הוא, ואתה את נפשך הצלת, ככה אומר הכתוב. אתה ניסית לבוא ולהשיב רשע מדרכו, הוא לא רוצה, אתה את נפשך הצלת. נגמר. אתה את נפשך הצלת. ולכן בחובת המחאה הזאת כל אחד ואחד צריך לבוא ולעשות. אם זה לפרסם את השיעור הזה, לפרסם שיעורים של רבנים אחרים שמחו בדבר הזה. אם הוא בעצמו יכול לבוא ולעשות סרטון ולפרסם את המחאה הזאת, להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים אותך. ריבונו של עולם, אנחנו מאמינים בך. ריבונו של עולם, אנחנו לא רוצים לעזוב אותך. לא רוצים לחיות כמו חיות. לא רוצים לחיות כמו בהמות. לא רוצים לחיות כמו אומות העולם. וקידשנו במצוותיו ורצה בנו. וקידשתנו במצוותיך. אנחנו אומרים את זה בכל ברכה שאנחנו באים, אשר קדשנו מצטה וציוונו, על נטילת ידיים. אשר קדשנו מצטה וציוונו, על דברי תורה. אשר קדשנו מצטה וציוונו, להדליק נר חנוכה. אשר קדשנו מצטה וציוונו, להניח תפילין. אנחנו אומרים שאלוקים קידש אותנו. מה זה קידש? הפריש מאומות העולם.
ובאים אותם הסוטים, הכופרים, האפיקורסים, הטיפשים, הבהמות, שאנשים, יש אנשים שהם כמו בהמות, ואומרים, הלו, הלו, אנחנו נהפוך גם אתכם לבהמות. אנחנו נלחם בזה עד שתהפכו גם לבהמות. נחריב לכם את קדושת הבית, נחריב לכם את כל דבר שאתם יכולים לבוא ולעשות. אומר אלוקים, העולה על רוחכם, היו לא תהיה. זה לא יקרה. במחאתנו, בעזרת השם, תעלה לשמי מרומים, לנחת רוח ולרצון. למי שיש שאלות, בבקשה. ובכן, למה אסור לשתות שתייה חריפה? ובכן, שתייה חריפה, היא עושה שני דברים. דבר ראשון, היא ממכרת, ודבר שני, באותו זמן שאתה שותה שתייה חריפה, אתה מאבד את הראש, עושה שטויות ומפסיד תפילות, תפילין, וכו' וכו'. כאן יש כאלה שהעירו שזה החודש הזה הוא חודש הגאווה, השם ירחם, עליהם נאמר תועבת השם כל גבל לב, הם בעצם באים וסוטים וחוטאים, ולכן מחאתנו גם על הדבר הזה. אנחנו מגנים את זה בכל פה. למה לנשים אסור לשיר בפני גברים? מכיוון שאנשים, הקול שלהם מושך, הקול שלהם יכול לגרום לאדם הרהורי עבירה, כמו ששיער באישה ערווה, טפח באישה ערווה, הכוונה חלק מכוסה שבגוף שלה, גם הקול, ולכן התורה באה ואסרה. שוב פעם, לא צריך להתייחס לכל הערבים והערביות שמחרפים ומגדפים. לא לנו ולכם לבנות בית אלוקנו. זה לא בשבילכם, השיעור הזה פה. נה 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 נה. כבוד הרב, היה לי תמונה לא צנועה ומחקתי אותה. אשרייך ואשרי חלקך, תמשיכי הלאה והלאה. כל תמונה שאת מוחקת, אפילו אם זה רק תמונה שלדעתך היא לא הכי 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 לא צנועה, אבל את יודעת, חשופה זרועות, חשופה בכל מיני מקומות, למחוק ולהגיד, ריבונו של עולם, אני מוחקת למענך, תן לי ישועה, תן לי הצלחה בלימודים, תן לי הצלחה בחיים, שיהיה לי בעל טוב, בעל צדיק, שנוכל לבוא ולעשות את רצון השם. האם לגייר גוי זה מצווה? זה לא מצווה, אלא אם כן הוא באמת רציני, אמיתי, ומקבל על עצמו את כל התורה כולה. כבוד הרב, עזרת לי המון, תבורך מפי עליון. אם אבא שלי דתי ומדבר אליי מילים לא יפות, מה זה אומר? זה לא אומר כלום, זה אומר שחסר לו יראת שמיים, זה אומר שהוא מסכן מבולבל בחיים שלו, לא ייתכן שאבא יבזה את הבת שלו סתם, לפעמים זה לחצים, לפעמים זה אפילו בעיות נפשיות שהאדם לא יודע. צערי, אני הכרתי כמה כאלה, אפילו חרדים, יש להם את הבעיות הנפשיות הללו, והוא מדבר מילים שהוא אחר כך מתחרט עליהם. אין מה לעשות. אם אדם לא לומד מוסר, הוא לא יכול לבוא ולטפל בעצמו. האם נוכל ללבוש כובע במקום כיפה? בוודאי, אפשר כובע, אפשר כיפה, אפשר בנדנה, אפשר מטפחת, ואפשר אפילו עלה של חסה. מהו גיהנום? עשינו שיעור על זה, מהו גיהנום, אבל אני אתן לך תקציר. אומר הרמב"ן לפני 850 שנה בשער הגמול, כל איסורים שיש בעולם, המחלות והאסונות וקורונה וסרטן ופיגועים ומחלות, כל זה תצמצם לבן אדם אחד שחי את זה 70 שנה, כל זה אפילו לא שווה לרגע אחד בגיהנום. מה התורה אומרת על חולי נפש? ובכן, עליהם הם פטורים מן המצוות. חירש, שוטה וקטן. חירש פעם, בדורות קודמים, הוא גם היה בגדר של אדם שאין לו קשר עם הכלל, ובעצם גם היה משובש, וחירש, שוטה וקטן, פטורים מכל מצוות התורה. מה לעשות עם חלומות רעים? לקרוא קריאת שמע על המיטה,
לומר מזמור י' בתהילים, ולישון מתוך דברי תורה. זרע לבטלה אסור באיסור חמור. לצערנו, התעמולה הסובייטית, אני קורא לזה ככה, שהם באים כביכול לכפות את דעתם של החילוניות, המתירניות וכל המודרניזציה כביכול, שרק סטיות בדברים הללו ובמיוחד בדבר הזה, היא הופכת את המוח של האנשים למטומטם. ולכן אנשים אומרים, זה בריא, זה מותר, נגד התורה, וזה סכנה גדולה לאדם, זה מאבד לו את המזל. חז"ל אומרים, מזל ראשי תיבות מוציא זרע לבטלה. אתה הורס את החיים שלך, את כוח החיים שלך, בשביל מה לך? איפה כתוב שאסור לשמוע אישה שרה? הגמרא אומרת, מסכת ברכות, דף כ"ד עמוד א', אמר שמואל קול באישה ערווה, שנאמר פסוק בשיר השירים פרק ב' פסוק י"ד, כי קולך ערב ומראך נווה. וחז"ל דרשו שכל האלו שמשבח אותם בשיר השירים, זה גורם להרהורי עבירה. האם זה טוב לחזור בתשובה מגיל קטן? בוודאי. ככל שאדם חוזר בתשובה בגיל יותר קטן, ככה הוא פחות צריך לתקן, וככה הוא יותר נספק בתורה והקדושה. האם אנחנו בגוג ומגוג? עדיין לא. למה צריך לשמור על צניעות אם בסוף הגוף נהיה מלא קמטים, מתים ויורדים לקבר? זה בדיוק הנקודה. בשעה שאתה שומר על הצניעות, אתה מראה את הערך שלך, אתה לא גאה בגוף הזה. אתה לא גאה בחתיכה סמרטוט הזה שהולך ונגמר, אלא אתה מבין שצריך לקדש אותו ולטהר אותו, ולהחזיר אותו באופן המקסימלי ביותר לאלוקים שהוא נתן אותו. ובאמת יש צדיקים שהגוף שלהם לא מתקלה. לגבי שמירת הברית זה קשה מאוד, בוודאי. בוודאי קשה מאוד. אבל אם אתה לא תשב, תלמד תורה ולא תיכנס לניסיונות, אתה תצליח. תלמד תורה כל יום ותיכנס... אל תיכנס לניסיונות, למקום של פריצות, למקום שרואים כל מיני דברים ברשת, באינטרנט וכל מיני דברים כאלה. ובעזרת השם, תצליח. ממה דיבוק מגיע? דיבוק זה רוח שמטיילת בעולם שלא הגיעה לתיקונה. לפעמים הוא מגיע מזלזול במצוות, במיוחד בעניינים של טומאה, התעסקות עם המתים, זרע לבטלה ועוד. האם גלגול נשמות קיים על פי חז"ל? בוודאי, מוזכר בזוהר כמה פעמים ועוד ועוד. לגבי האם מותר להאכיל חתולים שמפריעים לשכנים? לא. מזיקים לבני אדם זה לא מצווה. ורחמיו על כל מעשיו, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא זה שירחם, ידאג לחתולים. לא צריך לבוא ולדאוג לחתולים על חשבון זה שאת מזיקה לשכנים. למרות שאני בנזר, אני בזכותך רוצה לחזור בתשובה מגיל קטן. השם יברך אותך. אם תרצה בעזרת השם לבוא לתלמוד תורה דתי בהסכמת ההורים שלך, בעזרת השם תיצור איתי קשר בפרטי, ובעזרת השם נעזור לך, נעביר אותך לתלמוד תורה באהבה ובשמחה. תהיה צדיק. אני רוצה ללכת לישיבה, אבל אני רוצה לעשות גם בגרות. מה אפשר לעשות? תלך לישיבה כמה שנים, תלמד תורה, ובעזרת השם יהיה לך תואר של בגרות. דרך אגב, יש תואר שהוא חופף לבגרות ולדוקטורט אפילו, אם אתה לומד לימודים של הלכות שנקרא יורה יורה. אם יש לך הסמכה של הרבנות, זה חופף מאוד לדוקטורט ועוד. למה בתורה מדברים על יפת תואר אם אתה אומר שלא צריך להתלהב מצניעות? שאלה יפה, ובכן התשובה לזה היא פשוטה. אומר רש"י שם על המקום, לא דיברה התורה אלא כנגד יצר הרע. הקדוש ברוך הוא יודע שיש לנו גוף סוטה, שיש לנו גוף חולה, שהיצר הרע כל הזמן בא ומנסה לשנות לנו את הדעה, את הנשמה הטהורה שלנו, ולהפוך אותה לגוש פחם, מגעיל ודוחה של טומאה. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע בדיוק את הגבול המותר והאסור, מה שמותר לכם ומה שאסור לכם, מה שאתם יכולים ומה שאתם לא יכולים. ו-
ולא דיברה תורה כנגד יצר רע, זה פירושו בדברים שאומר אלוקים, שאני יודע שאתם לא תעמדו בניסיון, אני אפילו לא מצווה אתכם. ומזה צריך לדעת שכל שאר הדברים שאלוקים כן ציווה, אם זה צניעות, אם זה שבת, אם זה כשרות, אם זה שמירת הברית ועוד, כן אפשר לבוא ולעמוד בזה. שדים בארץ ישראל לא קיימים, בוודאי שלא יכולים להזיק. רוחות זה משהו אחר, רוחות זה אנשים שמתו, אז הם גם באים ומסתובבים גם בארץ ישראל. כמה זמן בערך לוקח להתכונן לבר מצווה? תתחיל 3 חודשים לפני כן, אם זה לדעת איך מניחים תפילין, אם זה לדעת איך לקרוא בתורה, תכין גם דרשה יפה, תכין גם איזה משהו דברי תורה וכו' וכו'. הסיפור עם שלמה והשמדי המלך מוזכר בגמרא בגיטין דף סמיכת עמוד א', סיפור הוא ארוך, אנחנו לא נספר אותו. מי שרוצה ירשום בגיטין, גיטין דף סמיכת, ירשום בגוגל, גיטין דף סמיכת עמוד א', יש פירוש שנקרא פירוש של שטיינזייץ, אפשר לבוא ולקרוא ולהבין ולהחכים. האם מותר להרעיל חתולים שמפריעים? יותר עדיף לבוא ולפנות לעירייה. אלה ספרים דתיים אתה ממליץ לנו לקנות. יש ספר שנקרא ראשית חוכמה, הרבה מוסר שמחזק את האדם. ספר שנקרא אורחות צדיקים, הרבה סיפורי צדיקים על גדולי ישראל שיתנו לך חשק לבוא וללמוד הלאה והלאה. אם בתלמוד תורה יש רב שמתעלל בילדים, האם אני צריך להמשיך ללכת לתלמוד תורה? מיד, מה זה מתעלל? אני לא יודע מה זה מתעלל. מיד לפנות לאותו, לרב השכונה או רב העיר, שישר הם יבואו ויטפלו בזה, וכמובן אם צריך לערב את הרשויות, בלי ספק. אסור לחכות עם זה רגע אחד. עד איזה שעה אני יכול להניח תפילין? עד השקיעה, כל יום עד השקיעה. תרשום בגוגל שקיעת החמה, וייצא לך בדיוק שקיעת החמה באותו אזור שאתה נמצא באותו זמן. האם אפשר לדבר לשון הרע על גויים? אפשר, אבל לא כדאי. משני סיבות. סיבה ראשונה, זה סתם בא ועושה מחלוקת וכו' וכו'. במיוחד אם הם שבע מצוות, הם שומרים שבע מצוות בני נוח ועם חסידי אומות העולם. אז זה לא אסור, אבל זה סתם גורם לסינה מיותרת וכו' וכו'. ודבר שני, אתה מתרגל לדבר על אחרים. צריך להעיף את תמר זנדברג מהארץ. אני מסכים איתך ולא רק אותה. אבל זה לא התפקיד שלנו, זה התפקיד של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, ולא תקיע הארץ אתכם. כל מי שלא שומר תורה ומצוות, הארץ מקיעה אותו. אנחנו רואים ירידה עזה מאוד של הציבור הרחוק מתורה ומצוות, יורדים מהארץ, הם לא מבינים מה יש לנו כאן בארץ. בפיסת הקטנטנה הזאת יכולים ללכת להונגריה, לבולגריה, לפולניה, לאמריקה, לצרפת ולמרוקו. ושם הם נהנים יותר. אבל זה נקרא ולא תקיע הארץ אתכם. האם יש שדים שמועילים לבני אדם? כן, יש סוגים של שדים שהם טובים. מי הם הערב רב כיום? תיכנס ליוטיוב, תרשום הרב אפרים כחלון. ערב רב, תראה את השיעור המלא הזה. איך אני יכול לחפר על כל הרע שעשיתי? תפנה בפרטי ובעזרת השם נעזור לך בדרך תשובה. מה אתה אומר על החוק שאסור לזכות את הרבים ולעשות עמדות תפילין? על זה עשיתי שיעור היום. תשמע אותו בשידור חוזר בעזרת השם גם בדף הפייסבוק וגם ביוטיוב. האם אני צריך להתפלל כל לילה? מתפללים ערבית בלילה, מנחה בצהריים, שחרית בבוקר. האם שאר המיתולוגיות חוץ מהיהדות לא אמיתיות? ובכן צריך לדעת, יש הרבה דברים שנלקחו מהיהדות, התבססו עליהם ובנו עליהם את שאר הדברים. כי הכלל הגמרא אומרת, וחזל מלמדים אותנו, שקר לא עומד לבד. רק מערבבים בו קצת אמת. וזה מה שקרה להרבה דתות וידיעות, אידיאולוגיות שונות, שהכל הגיע מהתורה. על זה אמרו חזל במשנה, במסכת אבות, הפוך בה והפוך בה, דקולה בה.
איך אפשר להתגבר על יצר הרע בשבת? אני מנסה ולא מצליחה. ובכן, אם זה כתבת כאן שקשה לך לא לעשות כביסה, תשתדלי ביום שישי לסיים את כל הכביסה. זאת אומרת, יש לך את כל הכביסות, יום שישי, את עושה כביסה, גמרת, סגרת, זהו, שלא יישאר בגדים בסל לכביסה. התלבשת לפני כן, את מוכנה לשבת, את כל הבגדים כבר מחובסים, מסודרים בארון, ואז לא יהיה לך ניסיון. אם קצת נשארו בגדים, תחביאי אותם, שלא יציקו לך בעין. אני מכיר את התופעה הזאת שיש נשים שלא מסוגלות לבוא ולראות סל כביסה מלא, אבל תזכרי, אלוקים הוא זה שנתן לך מכונה, אלוקים הוא זה שנתן לך בגדים, אלוקים הוא זה שנתן לך אפשרות לבוא ולהפעיל את המכונה עם האצבעות, עם הידיים, נתן לך כסף לשלם חשמל, אין סוף תודות. אל תשתמשי באותם הכוחות הללו נגדו. נטור הכרתה, חלקם שבהולכים ומשתתפים בכל הדברים הללו, שלצערנו, לצערנו, כואב הלב, תומכים בשונאי ישראל, זה לא דרך התורה. להניח תפילין בבין השמשות, זאת אומרת, תוך 13 דקות אחרי השקיעה, אפשר בלי ברכה, כמו שכאן העירו, יפה מאוד. זרע לבטלה זה מאור עיניו של האדם, זה הכוח, זה תמצית החיים, ולכן אסור לבוא ולהשחית אותו לבטלה. ברכת המזון מברכים דווקא אם אוכלים מינימום, כזית לחם, 30 גרם של לחם, לכתחילה כדאי לאכול לחם ולסבוע. ולסבוע שיהיה ואכלת וסבעת וברכת, אם לא סבעים ואוכלים פחות, שיעור של 30 גרם, אז זה מדרבנן, מדברי חכמים. אם באו וערבבו לחם בתבשיל, זאת אומרת עושים למשל קציצות, שמים שם לחם מושרה במים וכו' וכו', על זה לא מברכים ברכת המזון או המוציא. אני רוצה ללבוש בגד חדש עכשיו, אני בלי חולצה. איך אני אברך על הבגד אחרי שלבשתי אותו? אתה לובש אותו, וכשהוא עליך אתה מברך שהחיינו, כי הרי עדיין יש לך שמחה. אם אני רוצה מבחן חוזר על ידי גלגול נשבות, האם זה ניתן להחלטתי? לא ניתן להחלטתך, ניתן להחלטה של בית דין של מעלה. תנו לי טיפים לשמירת שבת. הטיפים קודם כל לבוא ולשבת ביום חמישי, יום שישי, לדעת מה הסיבות שאתה מחלל. אז אחת סיגריות, השנייה כביסה, השלישית חברים, אז הוא צריך לדעת ולעשות תוכנית. איך הוא לא נפגש בדברים הללו שהם מפריעים אותו ומפילים אותו. אני לא מצליח לשמור שבת 6 שנים, אני מכור למשחקי מחשב. ובכן תראה, תחשוב מה קרה. אלוקים נתן לך עיניים לראות את המשחקים. נתן לך ידיים והגודל שהפלייסטיישן יעבוד לך טוב. נתן לך פה ליצוק קריאות התפעלות, ואתה משחק 6 ימים בשבוע, ויום אחד אומר אלוקים, תן לי משקיעה ביום שישי. עד מוצאי שבת אתה לא אומר לו? אתה לא מוכן לתת לו? אתה יודע כמה אנשים היו כמהים לאגודל? כמה אנשים היו כמהים לידיים, לעיניים? כמה אנשים היו כמהים להתחלף איתך על הזכות הזאת ולא לשחק בכלל כל השבוע? אז אל תיתן לאלוקים סיבה להתחרט, לקחת לך את המתנות הללו, חס ושלום. תקדיש לו את היום הקדוש הזה, ואין ספק שאתה תראה, בעזרת השם, הצלחה בכל מעשי ידיך. הבא להיטהר, מסיים בעדו. איך שומרים על הברית? לימוד תורה. כמה הדבר הזה חמור, ובריחה מניסיונות. לא נכנסים למקומות שיש שם בעיות. האם אפשר לברך בלי כיפה? לא, צריך כיסוי על הראש. אפשר לשים בגד. את היד שלך לא מספיק, אלא צריך יד של מישהו אחר. האם על ברכת שהכל יש ברכה אחרונה? כן. אם זה למשל כוס מים ששתית, מברכים ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם. בורא נפשות רבות וחסרונם על כל מה שבראת, עלי החיות בהם. נפש כל חי, ברוך חי העולמים. אותו דבר אם אכלת 30 גרם של גבינה, או אכלת ביצה. כל הדברים הללו שברכתם שהכל, מברכים עליהם בורא נפשות. האם את כל הזוהר רבי שמעון ברוך הוא כתב? לא, לא את כל הזוהר. זה נכתב קודם כל על ידי תלמידו רבי אבא, ובדורות האחרים באו והוסיפו עוד ועוד דברים,
אחרי שהאריז"ל לפני כ-400 שנה ויותר, בא וגילה ובירר את כל דברי הזוהר, הזוהר התקבל על רוב ככל עדת בית ישראל. לדבר בבית הכנסת גם אם נגמרה התפילה, לא מדברים. בית הכנסת הוא לא מקום דיבורים, תצא, דבר בחוץ. מי שרוצה לדבר, שיפנה בפרטי בעזרת השם, ננסה לעזור לו בכל דרך. אכלתי ולא בירכתי, האם אני יכול לברך ברכה אחרונה? כן. למה לא בונים את בית המקדש? למה מחכים? מחכים שבית המקדש ירד מהשמיים. ככה אומר המדרש, וככה אנחנו אומרים בנחם, שזה התוספת שמוסיפים בתשעה באב, נחם השם את אבלי ציון וירושלים, ובסוף נחם אנחנו אומרים, אתה השם באש שיצאת, ובאש אתה עתיד לבנותה. השם מברך אתכם, השם עוז לעמו ייתן, השם מברך את עמו בשלום, שיהיה רצון שיהיה שלום בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, יהיה רצון שיהיה שלום בינינו, שלווה בארמנותינו, ובעזרת השם נזכה להגדיל תורה ולהדירה. כאן אני רואה עוד שאלות, איך נברא העולם? בבקשה תענה, תסתכל ספר בראשית פרק א', לגבי הצעת החוק של תמר זנדברג, על זה עשינו שיעור מומלץ לבוא ולשמוע את זה, הוא יהיה זמין אחר כך, גם בדף היוטיוב, גם בדף הפייסבוק של הרב אפרים כחלון. מי שלא שומר שבת לצערנו לא יזכה לחיי העולם הבא או לביאת המשיח. שיהיה לכם לילה טוב ומבורך.